לקראת יום ירושלים עיתונאים אוהבים להראיין אותנו האם להיענות לבקשתם תלוי מי יש עיתונאים הגונים ויש לא הגונים כמו בכל המקצועות בעולם אז צריך לעשות שיעורי בית צריך לשאול אנשים שמכירים אותם מה אתה אומר? העיתונאי הזה הגון או לא הגון? וכולו זה דבר ראשון עכשיו יכול להיות גם עיתונאי הגון אחר כך הוא מראיין מישהו אחר שאומר את ההפך ממך ותמיד הלכה כבטריים הוא סותר כל מה שאמרת אז מה הועלת? אפשר לעשות שיעורי בית עכשיו אם עיתונאי שואל אותך שאלות תוקפניות יש כמה אפשרויות אפשרות אחת, כמו ששאל אותי פעם עתידן, ירושלים, למה אתם מתיישבים וזה. אמרתי, הוא אדם נחשי, אל תענה, בכלל, תגיד ירושלים. אז הוא מתקיף וזה, עתידן אומר, וחיוב, ירושלים, והוא מתווכח. ירושלים, ירושלים, זה הכל, הוא ניצח. כלומר, יש דברים שזה מתחת לכבוד הדבר לעלות. עכשיו, גם כידוע, פתגם. היהודים תמיד עולים לשאלה בשאלה. הוא אומר, אתה חושב שזה לא זה, אתה מתיישבים פה בין הערבים, הערבים? ומה אתה חושב? שאסור ליהודים להתיישב פה? ומה אתה חושב? שיש מקומות בארץ שאסור ליהודים להתיישב? אולי אתה יכול לעזור לי יש על פני כדור הארץ מדינה כזאת שאזרחי המדינה אסור להם להיות שם אז אתה מביך אותו אתה מחזיר לו הקיסר ביקש מרבי יהושע סייטליס לשאול את הגאון מווילנה מה יותר טוב? הגנה או התקפה חוזרת? הוא אמר קודם להתקיף שנאמר משיב מלחמה שערה כלומר שהקרב יהיה בשטח שלו לא בשטח שלי זה לא נעים אם יש לי מלחמה בארצי
שזה הכל בארצות. לכן אתה משיב לו את השאלה. אחרת אתה מתחיל להתגונן. ו... אתה לא חושב שזה הורס את השלום? ומה אתה חושב? שאם לא נגור פה זה יביא את השלום? מעניין מאוד, אני מעוניין לשמוע. אז אתה מביך אותו. וכי על פי רוב אלה שאלות כאלה. יש שאלות מאוד ערמומיות. האם הפסקת להרביץ לאשתך? מה תענה? כן? לא. אתה אומר, אבל תשמע, אל תתחמק. אני שואל אותך אם אתה הפסקת להרביץ לאשתך. אז אתה עונה לו, שאלה מעניינת. ואתה הפסקת להרביץ לאשתך? לא, זה לא, אני שואל אותך, מה, אסור לי לשאול אותך? וכן הלאה, איפה כתוב? איפה כתוב שהמרואיין, אסור לו לשאול את המרואיין? מי שהיה מומחה בדבר הזה, כשהיו דיונים נעימים, הרב צוקרמן, היה מאוד נעים. ברגע שהותקף, הוא ידע להחזיר, טוב מאוד. החזיר את השאלה על השואל. זה פעמים צריך לומר מילים שהוא לא מבין. אחד אמר לי, אתה אמרת דבר כזה וכזה? תוקף אותי על מה שאמרתי. אמרתי, אתה ודאי יודע מה אמר ג'ון סטוארט מיל על חופש הדיבור. לא, תזכיר לי. יש חופש. אתה חושב שאין חופש הדיבור וכן הלאה. אם הוא אדם הגון, צריך לדעת לו בהגינות. אם יקש, תתאפל. אם תמים, תתאמם. אבל גם אם תמים צריך לבדוק, כמו שאמרנו, הוא לא מזמין אדם אחריו. גם אם אתה תמים, רוב הסיכויים שאתה לא מעניין אותו. למדתי את זה. מה אתה אומר על ההתבטאות של השר הזה? השר הזה, אדם יקר מאוד. עשה הרבה בשביל המדינה, אבל בתחום הזה, מה שהוא אמר, זה בעייתי. טוב, תודה רבה, פלאץ'. זה לא מעניין אותו. הוא אוהב מיץ, ג'וס. ובאתי, מה אתה אומר לשר הזה? חבל שנאצים לא הרגו אותו. טוב, טוב, אני מתקשר אליה הרבה עשר. מה אתה אומר לדברי השר הזה? יש לו הרבה זכויות, אבל בתחום הזה, יש בעיות מה שהוא אמר. זה הכל? כן, מה, לא דיברתי ברור. לא, אין לך משהו אחר לומר? לא? מה אתה רוצה שאני? פעם אחד נפל בפח. אמר, אתה לא חושב שאדם כזה, חבל שהנאצים הרגו אותו? תגיד, אתה מטורף? אתה אומר דברים כאלה ומעסיקים אותך ברדיו? וכו' וכו'. כמה פעמים החזרתי קשות, אמרו לי, היה כנס עיתונאים והם דנו, האם מותר למרואיין להתקיף את המראיין, על פי, לא יודע, על פי איזה חוקים, על פי חוקי העיתונות. מה זה שהיה? אפשר לומר מה שרוצים. או שיש חופש ואין חופש. טוב, הקיסור, הבנו את העיקרון. ה-
האם מותר לשים רגליים על הכיסא בלמידה בישיבה? ודאי, צריך ללמוד בהמה וביראה וברטט ובזיעה בעשרת ברכות דף כף. היה צריך ללמוד בעמידה. אתה עומד מול מתן תורה, אז אתה לא נשפך סטלבט על כיסא, אתה במתן תורה. מה בתן תורה באמת וזה? גם אנחנו באמת וזה. היה צריך בלימוד. בסוף משנה סוטה, בתה על כבוד התורה. היו לומדים בעמידה, אין לנו כוח. היו לומדים בישיבה. אבל ביש היו מרבותיי, למדו בעמידה כל היום. בלי לשבת שנייה אחת. אבל אין לנו כוח. אבל צריך פחות לשבת כמו שצריך. לא רגל על רגל, ולא להישפך על הכיסא, וכן הלאה וכן הלאה. לא מדבר אדם שכואב לו וכו'. צריך רמה ויראה בלימוד תורה. פחד וראה אדם, זה דבר השם. האם צריך לעמוד בפני רב שנכנס לבית המדרש בזמן שרב אחר מעביר שיעור? ואם הרב הנכנס גדול יותר מהרב המעביר? ואם הרב הנכנס הוא רבו של הרב המעביר? ואם הרב הנכנס הוא ראש הישיבה שבה השיעור מועבר? הרב הוא מוחל על כבודו. מן הדין צריך לקום כל פעם שתלמיד חכם נכנס לבית המדרש. זה פתרון גאוני לחסוך כיסאות. כי כל רגע אחד נכנס, אז יש עם הכיסאות. לא. אם אין, אם אתה לא יושב, אתה לא יכול לקום. אז מפסיד את המצווה. טוב, הכיסור, הוא מוכל. אז נהגו פעם בבוקר, פעם בערב. יש שגם זה לא מסכימים. הרב עודד וולנסקי לא היה מסכים שיקומו. היו קמים, היה עומד מחוץ לחדר ומודיע. הוא לא ייכנס עם קמים. הוא לא רצה. הוא מוכל על כבודו. לכן מסתבר, אדם צריך לשאול אם הוא מוכל, לא מוכל. גם אביו צריך לקום. גם אמו צריך לקום. מוכל. ולכן, אם רב אחר מעביר שיעור, זה מפריע לרב האחר. אפילו להדר, מה שנקרא. זה מפריע לרב נותן את השיעור. לכן זה ברור שהרב הנכנס מוכל. מי הוא גדול מרב המעביר? מוכל. רבו של הרב המעביר? מוכל. ראש הישיבה? מוכל. ברור שהם מוכלים. לא שאלנו אותם, אבל מסתבר. וכי ימוך אחיך, ימוך ונמכר לך, לא תעבוד בו. עבודת ערב, עבודת עבד רשי, עבודת עבד. עבודה של גנאי, שלא יוליך כליו אחריו לבית המרחץ. פסחים דף דלת עמוד א', אמר לי רבי חייא לרב. והולך כלי, הולך כלי אחרי לבית המרחץ. אם לעבד עברי לא עושים כך, איך אמר רבי חייא לרב שיעשה כך? אסור לומר לעבד להולך כלי בית המדרש, כי זה מבזה. ואיך הוא אמר לרבו, הולך כליו, הוליך כלי, אחרי, אם אני צודק, תוליך כלי. שוב א', עבד עברי, זה יותר חמור מסתם עובד. מותר לי לקחת עובד, להוליך כלי לבית המרחץ. זה עבודה שלו. מה הבעיה? אבל עבד, הוא מושפל, הוא מסכן.
אל תטיל עליו עבודות כאלה. אז העבד יותר חמור מסתם עובד. עכשיו פה זה מליצה שיש ויכוח בין שני חכמים, אז הוא אומר יש לי פה קושיה לגמרא, מי שמתרץ הולך כלב לבית המרחץ. זה מליצה הדבר הזה. יש שיר כזה, בניי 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 חביביי, מכירים? שאל אותי רב גדול, מה המקור? אם אתה תגיד לי, הולך כלך לבית המרחץ. אמר לו, זה בפיוטים של הגר"א לסוכות, ליום רביעי או משהו כזה. ואתם חושבים שהוא הולך את כלי לבית המרחץ? לא. א', כי אני לא הולך לבית המרחץ. ב', אין לי כלים. ג', זה מליצה, זה לא כל פשוטו, הכוונה, אני מאוד אעריך אותך וכל ישך כוח. משה אחד אומר לחברו, אם אתה עוד פעם שובר לי פרון, אני הורג אותך. בסדר, מליצות. אבל לגבי התשובה הראשונה, אם אני לא טועה, ממש שם כתוב שמותר לעשות איתו כפעולת שכיר, כמו פעולת שכיר. ש? שמותר לו לעשות עם העבד כמו שאתה עושה לשכיר. כמו שאתה? כמו שאתה עובד עם שכיר. שמותר לך מה שמותר לשכיר. כן, צריך לשכיר לעבודה קלה, לא עושים איתו שכיר עבודות. לא יודע. זה שכיר אפשר מה שרוצים. קוראים לזה בצהל עבודות רס"ר, נכון? לא רס"ר. הרס"ר רואה אותך הולך בבסיס. בואי נה, בואי נה חייל. מה אתה עושה? יש לי שום דבר. שום דבר. אני אוהב אנשים שלא עושים שום דבר. אתה רואה את הערימה הזאת של אדמה? תעביר לשם. המפקד העברתי. תעביר וחזרה. קוראים לזה עבודות רס"ר. ולכן, עצה נתונה לך. תלך עם פלייר ביד, תמיד. זה משדר שאתה עסוק. ושבת, תלוי. אם הוא מקצה אותו לכל השבתות, אפשר. אם זלו, כיוון שזה כלי מותר לצורך גופו ומקומו. האם זה נקרא גופו ומקומו? זה, יש לדון. לא גופו ומקומו, זה להציל את הכלי מחמה, לצל מצל החמה. פה אני צריך את הכלי הזה, אז זה לצורך גופו. אבל בשביל זה לא השימוש הרגיל, אבל אפשר. קיצור, לך תמיד עם פלייר, אז אתה משדר שאתה עסוק. טוב, על מה דיברנו כבר שכחתי? עבודת פרך. מה שבטוח הוא, מה שכתבו הפוסקים, אתה לוקח ספר מהארון, תחזיר לארון. אחרת הגבאי, הוא צריך להחזיר, ואתה עובר על לא תעביד בו עבודת פרך, עבודת פרך. מה אתה רוצה ממנו? מתורן ספרים. גם ככה יש לו עבודה. אז אתה עצלן, אתה לא מחזיר ספר. עכשיו הוא צריך לעמול, זה מתסכל אותו. תחזיר ספר. רבי נחמן סיודת על הפתק. מי שלוקח ספר ולא מחזיר, לא יהין לקחת ספר עוד פעם. לא להטריח אנשים. והוא הדין כל דבר. אתה גמרת לאכול, שטוף את הכוס. כל היום יש כוסות לא שטופים שמסתובבים, וקערות, וצלחות. תשטוף, תשים במקום. גמרת לאכול לחם, לא גמרת, זרוק לפח. גמרת, לא, תחזיר את לשקית. זה לא, כל מי שעושה כל הבלגן הזה, כאילו הוא מלכת שווה, שוונח כמובן, לא שוונה, הוא
מעבודת פרך לאחרים שצריכים לסדר. מה זה צריך להיות? שתי את הקפה, שים את הכוס, וכבר אמרנו משל, משל לרב דוד כהן. יודעים מי זה? אני לא יודע מי זה. שכשהוא לוקח כוס לשתות, הוא שוטף פעמיים. הוא שוטף אחר כך משום הבטלך כמוך, הוא שוטף לפני כן בגלל מי שלא מקיים הבטלך כמוך. ובזה הוא חולק על הרב שלמה זלמן אוירבך, שכשהוא הולך למקווה הוא מתקלח פעמיים, קודם משום הבטלך כמוך, לא הלכת למקווה, אחר כך משום מי שלא מקיים הבטלך כמוך. היא כן, הרב שלמה... יש לי כוס משלי. מה? היום פה יש לי כוס משלי. עכשיו יש כוס משלי. הרס לי את הדרוש. אסור, זה מבייש ברבים. חברו. היא כן, זה מחלוקת. האם ואהבת לך כמוך זה לפני כן או אחר כך? אבל הוא יכול לחלוק. אבל כיוון שהוא ענה והוא לא רוצה לחלוק, הוא לקח לו כוס משלו. זה חומרה. טוב, קיצור זה מליצה. אמר הרב בפרק י' על בני עזר ישראל כותב, ואם באולי יאמר שמצאנו שהדביקות הזה היה לו תוספת וחיסרון לפי המעשים, וכך אפשר שיוסר הדביקות לגמרי, בוודאי דבר זה אפשר, אפשר לא אצל נוח ואדם. כלומר, נוח ואדם הוא צדיק, דביקות אין צדיק, שלום. אבל עם ישראל לא, סגולת ישראל נצחי. ומשך הפסקה, אצל נוח לא היה רק בחירה פרטי, והבחירה הפרטית הוא לפי מה שהוא צדיק או לא, והכל הוא לפי המעשה דביקות שלו. אבל באברהם לא היה בחירה פרטית, רק באומה הישראלית שם זרו ובחירה כמו זאת אין תולה מסב כלל. כלומר, בחירת ישראל לא תלויה במעשינו. כמובן, אם עושים עבירות נאנשים, עושים מצוות, קבלים שכר, אבל אי אפשר, זה, הבחירה לא תלויה בזה. אבל האדם הראשון, עד אברהם אבינו, כן, אתה מתנהג יפה, נבחר, לא, שלום. אבל בכוזרי מאמר א' פסקת דיבור המתחיל, פסקת צדיה, ואף אם היו בהם בבני יעקב ממרים מאוסים, מכל מקום הם בלי ספק סגולה, במובן שהם בטבעם ומסגיהם מן הסגולה, ויולידו מי שיהיה סגולה, כמו שאמרנו בתרח וזולתו. תרח וזולתו סגולה. לפי המהר"ל, משמע שלפני אברהם הבחירה האלוקית הייתה תוצאה של מעשה אדם, אחרי אברהם כבר לא. לפי זה יש הבדל בין תרח לישראלים חסרי תורה ומצוות. מהכוזרי משמע שאין הבדל, שהרי הוא משווה בין בנים ממרים מאוסים מבני יעקב אבינו לתרח. הבנתם? המהר"ל אומר, הסגולה הישראלית היא נצחית. עד אז אדם לפי מעשיו קרוב או דחוק. לפי ספר הכוזרי לא, זה סגולה והוא לא דחוק, כי הוא אומר גם תרח זה כך. זה נכון, גם תרח הייתה סגולה. הסגולה התגלגלה לפי ספר הכוזרי מדור לדור, פרי וקליפה, פרי וקליפה, פרי וקליפה. אבל יש קליפה, אברהם מבין, יצחק פרי, ישמעאל קליפה, יעקב אבינו פרי, עשיו קליפה. אבל יש סגולה עליונה שמשתלשלת, אבל יש פרי וקליפה. מאברהם יעקב אבינו אין פרי וקליפה, כולם חמודים, כולם טובים, גם אם הם ממרים. אבל ודאי שיש, זה לא שהסגולה הישראלית פתאום נולדה. הסגולה הישראלית הזאת השתלשלה מאברהם אבינו. אז
סגולה ישראלית, סגולה. והיה פריק לי, פריק לי, פריק לי, עד שזה הגיע ליעקב אברינו. אין יותר קליפה, כולם פרי. הנה פרי, כתפוח בעצי יער, כן, מצאתי לך, הנה, טוב, עד כאן היום.